אוקיי, אז זה הפוסט השלישי במספר, והפוסט הזה אנחנו הולכים לדבר על תפאורה. כי כמו שהסברתי מקודם, אנחנו צריכים לבנות סט בתוך סט. אז הסט החיצוני הולך להכיל פנסים, תאורות וכל מה שגורם לזה לראות בעצם כמו סט צילום, אבל הסט שבתוך הסט, Inception, שזה האתגר האמיתי, צריך להיות עולם תת-מימי. אז מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה ליצור דבר ראשון עולם שנראה כמו התמונה הבאה שמצאתי ברשת. אוקיי, שזה אומר הרבה בדים, הרבה ניירות קרפ, דברים שנתלים וחרטמונה כזאת. אבל חוץ מזה, בתוך זה, וזה גולת הכותרת, אני רוצה לבנות צדפה ענקית שבה הכוכבת הראשית שלנו תעמוד, שתהיה בערך בגובה שלה, ובה יתרחש רוב האירוע. אז הפוסט הבא הולך לתת את המסע שלי, ליצור את הצדפה הזאת לנו. קיבלתי מרביד, בחורה מאוד נחמדה שעובדת איתי, יכול להיות שאתם תפגשו אותה בהמשך. קיבלתי מרביד שם של חנות מאוד טובה לחומרי בניין ואומנות. אנחנו ניסע לשם כדי לקנות את כל הציוד, קיבלתי רשימה מחגית, היא נערת הארץ שלי, אתם תפגשו גם אותה. ואנחנו פשוט הולכים לקנות עכשיו את כל הציוד. יש לי בדיוק שעתיים אחרי העבודה לעשות את זה. ביום שבת אנחנו הולכים לאבא של צח, יש לו ידע בריתוך. ואנחנו הולכים, מה שאנחנו הולכים בעצם לעשות, אנחנו ניקח איזשהו בסיס, עוד לא החלטתי בדיוק מה. נקים עליו רשת ברזל שנתמכת בידיות אלומיניום. בתוך זה נזריק קצף מתקשח כדי לתת למבנה יציבות, ועל זה אנחנו פשוט נדביק או עיסת נייר או רצועות גבס. אוקיי? זה נשמע מאוד מסובך, כי כנראה שזה גם מאוד מאוד מסובך. שיהיה לכולנו בהצלחה, זה כל מה שיש להגיד. אני אדכן אתכם בהמשך, אני גם אקח אתכם ביום שבת לראות איך אנחנו בונים את זה. רוד טריפ. אז אני בחוות שקראת תרבותון, ואנחנו מחפשים כרגע חומרים בשביל לבנות את הצדפה הענקית. למי שתוהה איך לבנות גמי ענק, אז בשביל זה יש את החומר הזה שנקרא... אני צריך את העזרה שלך, כי אני לא זוכר את זה, אני אף לא מצליח לשמוע את השם שלך. גם מוכרד באנגלית. Construction foam באנגלית. פוליותרן. פוליותרן, that's the name. בכל אופן, החומר הזה בעצם אתה בונה שלדה, לתוכו אתה מזריק את הקצף והוא פשוט מנפח את השלדה לצורה שאתה יכול לעצב אותה אחר כך עם מסת נייר או עם רצועות גבס, איך שנוח לך. אבל השאלה הגדולה זה האם חומר כזה יכול להספיק לדגם. אני רוצה לבנות דגם של קונכיה בגובה בערך 1.70 מטר, משהו כזה. זה אמור להיות דק, אבל גבוה. השאלה כמה מתחילים כאלה אני אצטרך. קטיה! אוקיי, אז הנה התשובה שלנו. אנחנו יורדים מהקצף פולמיאטרין או whatever, ואנחנו פשוט עוברים לשימוש בחוטי ברזל ועיסת נייר עיתון. אני אסביר איך תעשה את זה. קשור את כולם פה בפינה ביחד, בצורה טובה. ואז אתה יכול לקמת, להקם אותם, כאילו, לעשות מהם את הצדפה בעצם, אוקיי? נכון. אחרי שעשית את הצדפה, אתה לוקח עוד חוט, משחיל בינו מתחתיו, שתי בערב, אותו דבר פה, אותו דבר פה. הבנתי. בפינות, אותו דבר. זה הכי חשוב, הפינות, שלא יהיה... שלא יהיה קוצים. בדיוק. אחרי שעשית את זה, דלי, הרבה מים, דבק, אוקיי? אוקיי. שלוקח עיתון, מניח... מניח מרטיב, אותו דבר, עוד עיתון ועוד עיתון מכל הכיוונים, וזה אתה צריך לעשות פעמיים. אוקיי, אז ירדנו מהרעיון של זה, אנחנו כן נצטרך עיסת נייר, אז אנחנו ניקח 4 ליטר של דבק מגע. תוכלי להמשיך את זה, בואו נמשיך את זה. עכשיו זה יותר טוב משתי בקבוקים של ליטר, אני שואל אותי למה. את מבינה ביצירה שלך? אני מבינה. לקבל את הגוון של הדבר, הייתי הולך על לבן, צבע גואש לבן, צבע גואש ורוד, והייתי מוסיף גם גיאוגרפי כזה, פור. אוקיי, אז סיימנו את כל הקניות שלנו, נזק כללי, 57 שקל. סליחה, על מה אני מדבר? זה לא כל הקניות, עוד לא קנינו את הפסי מתכת, ואולי גם פלייר. יש לנו רשת 10 מטר שעשויה מפלגדה דקה, כדי שנוכל לעטוף איתה את הדגם שהוא יגמור, ועליו לעשות את העיסת נייר. אוקיי, בתחנה הבאה שהיינו צריכים, באמת זה החוטי ברזל, אז מצאתי את החוט הזה. העובי, יש לו גמישות מסוימת, צריך להפעיל את זה עם פלייר שזה טוב, שזה אומר שזה יהיה יציב. יש כאן 25 מטר, הדבר זה עלה לי 95 שקל. אז אני מאוד מקווה שזה יספיק, יספיק בערך לקוב, הקונכיה בגובה 1.70 מטר על 1.50 מטר, אז נראה לי זה אמור להספיק. נקווה לטוב, נראה מה הולך. הפרעתי ב-95 שקל, נקווה לטוב. אז בכל אופן, יום שבת אני נפגש עם אבא של צח, ואבא של צח הולך לבנות לנו את השלד מהמתכת שבאמצעותו אנחנו נשתמש בשביל לבנות את צדפת הענק.
אז עד כאן בנושא תפאורה. לוג הבא יהיה... מה בא לי? אני חושב שלוקיישן. אנחנו נדבר על הלוקיישן בלוג הבא. נתראה.